שלום לכולם. אז כפי שאמרו לכם, אני דניאל בן זקן, אני דאטה סיינטיסט בחברת לייטריקס, ואני רוצה לדבר היום על נושא שכנראה היה מאוד רלוונטי אצלנו בחברה, ואני רוצה לחשוף את השיטות שאנחנו חקרנו והתנסינו בהם בחברה, שאנחנו חושבים שהם מאוד מוצלחים ומגניבים. הנושא היום הוא מה שנקרא Large Scale A-B Testing, אז הכותרת לא אומרת הרבה, אני מקווה שבעוד כמה דקות זה כבר יתבהר ותבינו על מה מדובר. בגדול, זה המקרה שבו אנחנו רוצים לבצע A-B Testing בצורה סימולטנית על הרבה דברים ביחד. אז עוד שנייה אנחנו נבין במה מדובר, אני רק אגיד לכם פחות או יותר איזה overview על כל הרצאה, מה הולך להיות הרצף. אז אני הולך לדבר על איזושהי הקדמה קטנה, קצרה, מה זה A-B Testing, מה הבעיה שקורית כשאנחנו רוצים לבצע הרבה A-B Testing ביחד, ואז איזושהי גישה שפותרת את הבעיה הזו, שהיא גישה יחסית מאוד נוחה, קלה לשימוש וזולה, שנקראת המולטי-ארם בנדיט. אחרי זה איזה שיפור שהחברה שלנו ביצעה על השיטה הזאת של המולטי-ארם בנדיט, שהייתה מאוד מתאימה לבעיות פרקטיות שקורות בחיים, שאנחנו הולכים לדבר עליהם, שאנחנו קראנו לזה Generalized Weighted Thompson Sampling. אחרי זה אני רוצה רק להציג לכם כמה תוצאות, שחלקם הן תוצאות שאנחנו ביצענו בחברה, הן תוצאות חיות על דאטה אמיתי שקרה בזמן אמת, ואנחנו ראינו בהם ביצועים ממש טובים, וכמה מסקנות קטנות לגבי כל מה שאנחנו רואים, ואם נספיק אולי נראה גם תוצאות של השיטה שאנחנו יחסית שיפרנו בחברה, אני מקווה שנספיק להגיע לשם. אז קצת מה שקורה על החברה ולמה זה עניין אותנו בכלל לדבר על הדבר הזה של A-B Testing. אז חברת לייטריקס יצרה איזה אקוסיסטם של אפליקציות לקריאטיביטי לעיבוד תמונות ועריכת וידאו וכל מיני דברים כאלו. אתם רואים שיש לנו כמה אפליקציות. עד לכמה שנים המערכת שבה עבדנו, שהייתה קשורה יותר לחנות שהציעה את האפליקציות שלנו, הייתה שכל צרכן היה רואה את האפליקציה בחנות והיה מחליט האם לקנות אותה או לא לקנות אותה. הוא יכל לראות את האפליקציה רק אחרי שהוא קנה אותה. אז האינטראקציה בין החברה ללקוח הייתה יחסית מוגבלת בפרסומים וכל מיני דברים כאלו, אבל לא בתוכן של האפליקציה. לא מזמן, לפני שנה נראה לי, שנה וחצי, עברנו למודל שונה שהוא מודל של סובסקריפשן, שזה אומר שכל צרכן יכול להוריד את האפליקציה ולראות את האפליקציה בגרסה חינמית שלה, ורק אז הוא צריך להחליט האם הוא יעשה מנוי כלשהו, שיהיה מנוי חודשי, מנוי שנתי. אתם רואים מסך של סובסקריפשן של אחת מהאפליקציות שלנו, שהוא בו מוצע לו האם לעשות מנוי חודשי או מנוי שנתי ולשלם בהתאם וכן הלאה. אבל אז התעוררה בעיה חדשה, כי זה אומר שכל צרכן ראה את האפליקציה ויכל בהתאם למה שהוא ראה להחליט האם הוא קונה את האפליקציה או לא. ולכן כל שינוי קטן באפליקציה יכל לגרום לתוצאה כזו שהוא יקנה את האפליקציה, יעשה מנוי עליה או לא יעשה מנוי עליה. והיה צורך באמת אז לדון על כל מיני שינויים קטנים שקורים בתוך האפליקציות, לראות איך זה משפיע על כמות האנשים שיקנו את האפליקציה ויעשו מנוי עליה. זה הביא אותנו באמת לבעיה המעניינת שלנו, שזה A-B Testing בצורה הפשוטה שלה. אז A-B Testing בצורה כללית היא פרוצדורה שבה אנחנו רוצים להשוות בין שני מוצרים, בין שני מוצרים שיש להם הבדל קטן בהם, ואנחנו רוצים להשוות ביניהם. אז אם הייתי שואל אתכם, ניקח דוגמה פרקטית כמו שאנחנו רואים, יש לנו שני גרסאות של אפליקציה, זה מה שקרה אצלנו בחברה, שני גרסאות של האפליקציה שיש בה שינוי קטן, שזה יהיה בטולבר, איך נראה הטולבר, למרות שכל פיצ'ר עושה את אותו דבר, אבל יש נראות לטולבר, האם זה משפיע על כמות האנשים שיקנו ויעשו מנוי לאפליקציה או לא. אז אם הייתי שואל אתכם, איך הייתם עושים את זה? איך הייתם עושים בשביל להחליט איזה אפליקציה היא הכי טובה? אז A-B Testing היא התשובה כנראה, זה נכון. אז
מצוין. אז הנה כאילו הצעה אחת, אני אשנה טיפ-טיפה את ההצעה, כי זו ההצעה הכי פשוטה והאינטואיטיבית. בואו ניקח, אם יש לנו שני גרסאות של, של האפליקציה, בואו ניקח שני קבוצות של אנשים, לכל קבוצה נציע לה גרסה אחת, ונראה בתוך כל קבוצה מהו כמות האנשים שקנו את הגרסה. הקבוצה שניצחה, כמות האנשים שבה קנו הכי הרבה, זה כנראה הגרסה המנצחת, נכון? עכשיו, מה קורה אם אני אקח שני קבוצות אחרות? אולי התוצאה תהיה שונה. אז מה תעשו בשביל לשלוט על דבר כזה? אז נעשה איזשהו טסט בשביל לבדוק את המובהקות של התוצאה שאנחנו קיבלנו. אז למקרים כאלו קיימים הרבה טסטים, יש הרבה פרוצדורות שקיימות בשביל לעשות טסטים להשוואת פרופורציות, השוואת תוחלות בין שני מדגמים, כל מיני דברים כאלו. לא לשם זה התכנסנו כנראה, אבל יש לנו פרוצדורות ברורות, חלקות ודי טובות בשביל לעשות את הדברים כאלו. מה הבעיה? אז הנה כמה דוגמאות אחרות, למשל, של מה שקרה באמת בפועל וביצעו עליהם ניסויים בין שני דברים כאלו. אתם רואים שזה יכולים להיות שינויים די גדולים, כמו שראינו במסך הקודם, על הטולבר, שעל טולבר יחסית נראה שונה, הכפתורים יש להם נראות שונה, לבין שני מסכים כאלו שההבדל היחיד הוא איך נראים שני הכפתורים האלו. שיכול להיות שיש אנשים שהבינו את שני הכפתורים האלו בצורה יותר טובה ולכן החליטו שכדאי להם לקנות את האפליקציה, בעוד שבמסך השני הם לא כל כך הבינו והם לא רצו לקנות את האפליקציה. שינויים כאלו גם יכולים לקרוא הרבה, או במסך הזה שההבדל היחיד שיש פה זה בין הסימן שאלה לטיפס. ועדיין כדאי לראות האם יש צרכנים שיעדיפו את הסימן שאלה על פני הטיפס או הפוך, נכון? ואנחנו רוצים לדעת האם באמת יש שוני, קודם כל, האם באמת יש שוני בין הגרסאות? ואם כן, איזה מהם היא המנצחת, אוקיי? אז כפי שנאמר פה, השיטה לעשות את זה, זה פשוט לבצע טסט פשוט, ולראות מי מהגרסאות היא הגרסה המנצחת. עכשיו, מה קורה אבל, אם יש לי, לדוגמה, 10 מסכים כאלו, אני רוצה להשוות בין 10 גרסאות, אני רוצה לדעת מתוך כמות גדולה של גרסאות, איזה גרסה היא הגרסה הכי טובה. אז מה הייתם אומרים, מה הייתי אמור לעשות במקרה כזה? הנה ההצעה כנראה הכי אינטואיטיבית והכי ישירה, שפשוט לעשות את אותו דבר, לחלק, לקחת קבוצה בתוך כל גרסה, ולהשוות בין שני גרסאות, כל שני גרסאות ביניהם, להשוות ביניהם. מה הבעיה בגישה הזו? זה לא בדיוק מה שאתה רוצה לעשות, זה מגיע, כאילו, התוקף של התוצאה שאתה תקבל הוא לא בדיוק מה שהתכוונת לעשות. אני אסביר את זה בצורה אינטואיטיבית בשביל לא להיכנס יותר מדי למתמטיקה, אבל אפשר להוכיח את זה בצורה כאילו מתמטית ולהראות שהסתברותית זה לא מה שרצית לעשות. בצורה אינטואיטיבית יש ניצול יתר של הדאטה. מה זה אומר? כשאני רוצה לבדוק את 10 הגרסאות בתוך אותו דאטה, נניח ניקח דוגמה קצת חיצונית, אני רוצה לבדוק הרבה טסטים בתוך דאטה סט אחד, ואנחנו יודעים שלמשל לחץ דם, סכרת וקולסטרול הם מתואמים, יש להם קורלציה חיובית. אז מה שקורה זה שאם על אחת מהם טעיתי והשגתי מסקנה שגויה, הסיכוי שאני אתאה בשני הוא הרבה יותר גבוה, כי הם מתואמים חיובית ביניהם, נכון? אז אם טעיתי בסכרת, יש סיכוי הרבה יותר גדול שאני אתאה גם לגבי לחץ דם וגם לגבי קולסטרול. וזה לא בדיוק מה שרציתי לעשות, מה שהתכוונתי לעשות, זה בעצם לבצע כמה טסטים בלתי תלויים אחד בשני, ולכל אחד מהם להגיע לרמת ביטחון כלשהי, וזה לא מה שאנחנו נשיג כשנעשה את הדבר הזה, כשנבצע את כל הטסטים במכה אחת. אז מה עושים באמת? אני הרי כן רוצה להשוות בין כל הגרסאות האלו, וכרגע בשיטה הכי אינטואיטיבית שיכלתי לעשות את זה, זה לא מה שאני משיג. למעשה, לדבר הזה שנקרא מולטיפל היפותזיס, מולטיפל טסטינג, קיימות כמה פתרונות מקובלים, שאני לא אכנס אליהם, כי זה קצת מלאה, כי בכל מקרה, במקרה שלנו הם לא עובדים, אני רק אזכיר אולי את השמות למי שזה מעניין לחפש. יש תיקון בונפרוני, שהוא תיקון מאוד מקובל, יש פרוצדורת בנימיני אורברג, ה-FDR למשל. בכל מקרה, שני הפרוצדורות האלו, למי שמכיר אותם, במקרה שלנו הם לא היו כל כך מתאימות, ולמה? בגלל שכשאנחנו רוצים לבצע הרבה טסטים ברמה, בסקל יחסית גבוה, העוצמה או התוקף של כל החלטה שאני אקבל הוא לא מספיק טוב בכל הפרוצדורות האלו, ולכן זה לא נורא פיזיבילי לעשות למעשה, והיינו צריכים
פתרון אלטרנטיבי לבעיה הזו, פתרון שהוא יותר יעיל, ייתן גם רמת ביטחון יותר טובה, וגם יהיה יותר, במובן מסוים של דאטה, יותר זול. אני אסביר מיד למה אני מתכוון. והנה הפתרון שאנחנו מצאנו, כן. אנחנו הגענו, ואני אראה דוגמה חיה, שבהם השוונו סדרי גודל של 40 גרסאות של, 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 של אפליקציה. להיות יותר מדויק, בטסט שאני אראה לכם זה 38 גרסאות, אבל הגענו גם לגרסאות שבהם השווינו 60 גרסאות. במקרים כאלו, לעשות את כל ההשוואות בזוגות, זה לפני זה זה מעייף מאוד, וחוץ מזה זה לא מגיע לתוצאות רצויות, נכון? וגם בנימיני אוכברג ובונפרוני לא יעבדו טוב פה. אז אני אדבר על זה, בסדר? כשאני אגיע אני אראה את התוצאות, אני אדבר בדיוק מה מדובר, כי מולטי ארם בנדיט בעצם משנה קצת את הגישה למה אנחנו צריכים לעשות. אז הנה הפתרון המוצע, פתרון שהוא פתרון דינמי, נקרא מולטי ארם בנדיט. אני אעשה הקדמה קצרה על מה זה מולטי ארם בנדיט, ואז אני אסביר לכם למה הוא פתרון מגניב וטוב ויעיל לעשות את זה. אז אולי ההסבר הכי פשוט שאפשר לעשות על מולטי ארם בנדיט זה מקור השם. המילה באנגלית, one arm bandit, זה בעצם, זה גישה למכונות אימור שיש בקזינו, אוקיי? קוראים לזה one arm bandit, אז למעשה מולטי ארם בנדיט, באותו רוח, רוח של האימורים, הסיפור הוא די פשוט, בן אדם נכנס לקזינו, רואה שורה של מכונות, והוא צריך להחליט עכשיו באיזה מכונה להמר, כמה סיבובים לעשות בתוך אותה מכונה, האם להחליף, לעבור ממכונה למכונה, האם לעצור שם, מה לעשות בדיוק? אז יש לו תהליך של החלטות שהוא צריך לקבל. האם כדאי לו לעבור מכונה, או הרי הוא כבר שיחק בתוך המכונה הזו, והוא כבר יודע דברים עליהם, עליה, אז אולי כדאי להמשיך במכונה הזו. כל הדברים האלו זה מה שכל מאמר שנכנס לקזינו נתקל בשורת ההחלטות האלו. מולטי ארם בנדיט מנסה לפתור את הדברים האלו. אז הנה אולי גישה מאוד מאוד אינטואיטיבית איך לפתור את הדברים האלו. מה היינו רוצים לעשות? לו אני הייתי מאמר ונכנס לקזינו, מה הייתי רוצה לעשות? נניח יש לי 12 מכונות, אני אשחק חודש בכל מכונה, אני אאסוף מידע על כל מכונה, ובסוף השנה אני אחליט מה לעשות, מה היא המכונה הכי טובה ומה לעשות. מה הבעיה בדבר הזה? יקר, עולה הרבה כסף, והפסדתי בדרך, נכון? הגישה שאנחנו נציג עכשיו במולטי ארם בנדיט היא גישה דינמית שמעדכנת את עצמה כל הזמן, ולכן אני לא מאבד כסף בדרך. בואו ניקח דוגמה יותר פרקטית למה שקרה לנו בתוך החברה. אז שוב, אם נחזור, אנחנו מציעים אפליקציה למכירה. יש לנו הרבה גרסאות של של אותה אפליקציה למכור, ואנחנו רוצים להציע לכולם. אז הגישה הנאיבית הייתה, אוקיי, תחלק את הגרסה למספר קבוע של אנשים, כל גרסה, תאסוף מידע על כל גרסה ותחליט מה הגרסה האופטימלית, נכון? זה מה שהיינו רוצים לעשות. בדרך כנראה איבדת הרבה לקוחות, כי הגרסאות הלא מוצלחות, אנשים לא קנו אותן. בעוד שאם היית יודע לסגל את עצמך ולהביא את הגרסה האופטימלית בזמן הזה, יכלת אולי להביא הרבה לקוחות בדרך. אז הגישה של המולטי ארם בנדיט היא קודם, הפתרון למולטי ארם בנדיט הוא הפתרון הרצוי לנו שאנחנו רוצים לבצע בתוך החברה. הפתרון אולי הכי פשוט שקיים לבעיה המולטי ארם בנדיט נקרא האלגוריתם של תומסון סמפלינג. הוא יוריסטיקה ישנה מאוד בשביל הפתרון של המולטי ארם בנדיט. האלגוריתם הזה הוא מבוסס על פריימורק של עסקה בייסיאנית. אז אין מנוס, אני ממש מצטער, אני אדבר קצת על עסקה בייסיאנית. אני חייב להסביר מה זה עסקה בייסיאנית, כי זה הלב של האלגוריתם. זה בגדול כל מה שהוא עושה, הוא פשוט קל ליישום ומצליח מאוד. לכן הוא אלגוריתם מאוד טוב, והוא מאוד מגניב לבעיות כאלו. אז הנה אני אציג קצת, כאילו אני אעשה תזכורת קטנה לעסקה בייסיאנית. בגדול, כשאנחנו מגיעים לחלק של עסקה סטטיסטית, הכל קורה זה משחק בין הטבע לסטטיסטיקאי. הטבע לא מגלה את כל המידע לסטטיסטיקאי, יש לו מנגנון שאיתו הוא יוצר את הנתונים, אבל הוא לא מגלה את המנגנון לסטטיסטיקאי, הוא רק נותן לו טעימה, הוא מביא לו רמז, הוא מביא לו קצת דאטה שהוא יצר, והוא אומר לו, הנה, אם אתה מספיק חכם, אולי תגלה איך אני יצרתי את הדאטה הזה. אז הטבע בעצם משחק איתנו, מראה לנו דגימה, הוא נותן לנו רמזים מה קרה בעולם,
ואנחנו כסטטיסטיקאים, המשימה שלנו זה לגלות איך הטבע יצר את הדאטה הזה. אז זה הגישה הכללית בהסקה סטטיסטית. הגישה המקובלת הוא, הגישה המקובלת, תסלחו לי על טעויות העברית, אני לא תושב ישראל, אז סליחה על העברית מראש. הגישה המקובלת שיש, שנקראת הגישה הפריקוונטיסטית אולי, הגישה הכי פשוטה אומרת שהטבע יוצר את הנתונים, יש לו מנגנון קבוע איך הוא יוצר אותו. זאת אומרת, אם ניקח דוגמה, ואנחנו אומרים שהמנגנון שאיתו הטבע יוצר את המשתנים היא ההתפלגות הנורמלית, אז ההתפלגות הנורמלית עם פרמטרים מיו וסיגמה, מיו וסיגמה הם פרמטרים קבועים. זאת אומרת, הטבע תמיד יוצר את הנתונים עם אותם פרמטרים, נכון? זה הגישה המקובלת. בגישה הבייסיאנית אין אמת אחת. הפרמטרים מיו וסיגמה הם לא קבועים. גם הם משתנים מקרים, וככל משתנה מקרי, גם להם יש התפלגות כלשהם. זאת אומרת שגם לטבע קיימים כמה אמיתיים באמת, אין אמת אחת מוחלטת, אלא הטבע בעצמו מגריל דברים וככה הוא יוצר את הנתונים. אוקיי? זה מה שקורה. אז זאת אומרת שהפרמטר שלנו, שאיתו אנחנו יוצרים את הנתונים, הוא גם משתנה מקרי, ולכן מה שאנחנו מסוגלים, מה שהטבע מראה לנו זה הדאטה בהינתן הפרמטר, אז אם D הוא הדאטה, הוא הפרמטר שאנחנו מעוניינים בו, אז הטבע מראה לנו P של D בהינתן תטא, אנחנו בתור סטטיסטיקאים, הוא אומר, אם אתה מספיק חכם, תגלה את תטא בהינתן D, אני מראה לך את D, תגלה את תטא, תגלה את הפרמטר, אז דרך הנוסחה של בייס, שהיא נוסחה די בסיסית, אנחנו מסוגלים לעשות איזשהו מניפולציה, אנחנו יודעים שההסתברות של הפרמטר בהינתן שאני רואה את הנתונים, היא בסך הכל פרופורציונלית להתפלגות הנתונים בהינתן הפרמטר, זאת אומרת היא פרופורציונלית למנגנון שאיתו הטבע יצר את המשתנים, יצר את הנתונים, סליחה. אוקיי? אז הנה זה היה תזכורת קצרצרה על הסקה בייסיאנית, ולמעשה זה כל מה ש... תומסון סמפלינג עושה. אז בואו נראה כאילו פחות או יותר בקטנה מה תומסון סמפלינג עושה ונראה הדגמה קטנה של האלגוריתם בלייב מה הוא עושה ואיך הוא עובד ולמה הוא כל כך יפה. אז כמו שאמרתי האלגוריתם של תומסון סמפלינג למעשה הוא רק הכללה ישירה של הסקה בייסיאנית ולכן אני הולך להראות. אז הנה מה שאנחנו מעוניינים בהם לפני האלגוריתם. אז בואו ניקח דוגמה פרקטית שהיא דוגמה מאוד ידועה ונורא שימושית. לדבר הזה נקרא ברנולי טריאל. מה זה אומר? הרי מה שאנחנו באים לפתור, אנחנו באים לגלות איזשהו פרמטר, בהינתן שאני, לכל פרמטר, אני צריך לראות את הריוורד שלו, את התגמול של כל פרמטר אם אני צדקתי. אז בואו ניקח אולי דוגמה פרקטית. מה שקורה באפליקציות, אני רוצה לגלות את כמות האנשים שקונים את האפליקציות, ומה התגמול שלי אם אני צודק, אם הלקוח קנה את האפליקציה שלי וקיבלתי את המחיר המקסימלי שיכלתי לקבל. זאת אומרת, אני רוצה ככל חברה למקסם את הרווחים שלי, זאת אומרת, אני רוצה למכור הכי הרבה אפליקציות. בשביל לעשות זאת, אני צריך, שוב, כמו שאמרתי, למכור את האפליקציות, זאת אומרת, לגלות את הפרופורציה של האנשים שיקנו הכי הרבה איזושהי גרסה של האפליקציה. אז צריך לגלות את הגרסה האופטימלית שלה יש את האחוז הקונים הכי גבוה. אוקיי? אז לדוגמה כזאת, כל בן אדם שאני מציע לו את הגרסה, את האפליקציה, או שהוא קנה או שהוא לא קנה, אז יש לי ריוורד בינארי, לדבר הזה קוראים לזה משתנה מקרי ברנולי, לכן קוראים לדבר הזה הברנולי טריאל. אז מה שלמעשה מעניין אותנו בדוגמה הזאת, זה PI, הפרופורשן של קונים, פרופורציית הקונים בתוך כל גרסה, שזה למעשה הפרמטר הכי חשוב לנו לגלות. אז הנה סוד שבעצם של תומסון סמפלינג במקרה כזה, זה כמו שאמרתי בגישה הבייסיאנית, אנחנו, הטבע הביא לנו איזשהו רמז ואנחנו רוצים לגלות מה שקורה באמת. השיטה איך לגלות מה שקורה באמת זה לשלב את האמונות של מה שבאמת קורה בעולם עם הנתונים שיש לנו, אני אראה את זה אולי בנוסחה, זה בעצם מה שאני מאמין שהוא הפרמטר האמיתי, ואני משלב את האמונה הזאת עם מה שאני רואה מהנתונים. דרך שני הדברים האלו ביחד, אני יכול להגיע למסקנה של מה קורה באמת. אוקיי? אז לאמונות שלנו, מה שקורה עוד לפני שרצנו, קוראים לזה פריו, ומה, לעדכון שקורה אחרי שראינו את הנתונים, למה שקורה להתפלגות של הפרמטר האמיתי, קוראים לזה פוסטריור. אוקיי? זאת אומרת, מה שאני רואה לפני שקרה
שום דבר. זאת אומרת, האמונות שלי קוראים לזה פריור, ומה שקורה לאחר שהיו נתונים קוראים לזה פוסטריור. אז החוכמה למעשה בטונסון סמפלינג הוא למצוא את הפריור הנכון, ואז איתו להתקן את הפוסטריור. אז ברנולי טרייל, הפריור המתאים הוא פריור שנקרא פריור בטא, הוא פריור שהוא התפלגות בטא. אני אנסה לתת לכם תחושה למה ההתפלגות בטא היא ההתפלגות המתאימה פה. היא ההתפלגות המתאימה מכמה סיבות. הסיבה הכי פשוטה הוא, זה התפלגות אולי לא כל כך ידועה, הרי הפרמטר שאנחנו מעוניינים בו הוא הפרופורציה. אתם כולכם יודעים שפרופורציה היא תחומה בין 0 ל-1, נכון? אז אני צריך למצוא התפלגות שכל ריאליזציה שלה, כל ערך שאני אראה ממנה, הוא גם יהיה בין 0 ל-1. אז התפלגות שמאוד מתאים לה את הדבר הזה זה בטא, התומך שלה הוא גם כל הקטע בין 0 ל-1. זה סיבה אחת למה בטא מאוד מתאים. סיבה שנייה, לא פחות חשובה אם לא יותר, שהיא מאוד מתאימה, התברר שבטא מקבלת שני פרמטרים, פרמטר אלפא ובטא, קצת מבלבל, לא נורא מקוריים, מה לעשות? אוקיי, אז היא מקבלת שני פרמטרים, אלפא ובטא, וכאשר בטא מאותחל בטא 1-1, זאת אומרת שני הפרמטרים שלה מקבלים את הערכים 1, למעשה זה ההתפלגות היוניפורמית על הקטע 0-1, זה הסטנדרט יוניפורם דיסטריבושן, אז למעשה זה בעצם התפלגות אחידה. אוקיי? מה זה אומר בפועל? זה אומר שאני נותן סיכוי שווה לכל גרסה להיבחר. זאת אומרת, אם הפריור שלי הוא האמונה שלי על מה קורה בתוך פרופורציית הקונים בתוך כל גרסה, לתת פריור שהוא אחיד, זה בעצם שקול להגיד, אוקיי, סיכוי שווה. כל גרסה שתבוא, אני לא יודע, לכל אחד יש גרסה, יש סיכוי שווה להיבחר להיות נקנה על ידי הצרכן. אוקיי? זה סיבה שנייה. סיבה שלישית, שהיא מאוד טובה, התוחלת של התפלגות בטא היא, אני מצטער, היא אלפא חלקי אלפא ועוד בטא. למעשה, מה זה אומר? היא פרופורציית הקונים, היא בעצם פרופורציית הקונים. זה מספר הקונים חלקי מספר כל האנשים שראו את האפליקציה. ולכן זה מאוד מאוד מתאים למשימה שלנו. כי זה בדיוק פרופורציית הקונים. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לראות. הדבר השלישי שמאוד מעניין אותנו למעשה זה הדאטה. מה זה אומר הדאטה במקרה שלנו? זה אנחנו הצענו את הגרסה ללקוחות, ואנחנו רוצים שהלקוחות האלו יראו את הגרסה הזאת ויקנו אותה או לא יקנו אותה. והדבר הרביעי שהוא נורא חשוב, שזה הסיבה כנראה הרביעית למה בטא היא מאוד טובה, יש נוסחאות איך להתקן פריור ופוסטריור. אז התברר שבהתפלגות בטא, כשאנחנו עושים פריור ופוסטריור, ההתפלגות נשארת בטא, והעדכון נעשה בצורה די פשוטה. אני לוקח את הפרמטר הישן באלפא, את הערך הישן של אלפא, אז נניח באיטרציה הראשונה הוא היה 1, אז אני משאיר אותו כ-1, ואני מוסיף לו את מספר הקונים שקנו את האפליקציה כשהצעתי להם את האפליקציה, ובבטא אני בדיוק לוקח את המשלים, אני לוקח את כל מספר האנשים שלא קנו את האפליקציה. אז העדכון של התפלגות בטא בין פריור לפוסטריור הוא ישיר, ולכן זה נורא כיף ומגניב, כי זה קל לעשות. אוקיי? זה נורא קל לתכנת את הדבר הזה, 5-10 שורות גג, והדבר הזה עובד. אז בואו נראה דוגמה חיה, דוגמה צעצוע שאני הכנתי בעצמי, ונראה. אז הנה, יש לנו 4 אפליקציות, 4 גרסאות של אפליקציה, אוקיי? ואנחנו נעשה 4 סיבובים, ונראה איך האלגוריתם עובד בצורה חיה. אז הנה בהתחלה, אתם רואים כל גרף למעשה, הוא האמונה שלנו, הוא הפריור שלנו, על פרופורציית הקונים של הגרסה הזו. לגרסה A, B, C ו-D, אנחנו מאמינים בהתחלה, אנחנו מחלקים את כל הדברים האלו בצורה שווה, אתם רואים, זה קו ישר על ה-1, זה ההתפלגות האחידה על הקטע 0-1. שלב ראשון, נגריל מספר של האלו. שלב שני, נבחר את המספר המקסימלי בין כל אלו שהוגרלו. אוקיי? את המספר המקסימלי הזה, זאת כנראה בשלב הזה הגרסה המנצחת, זה הגרסה שאני מציע ללקוחות. אני מציע ללקוח ואני בודק קנה או לא קנה. במקרה הזה הוא קנה את הגרסה. אז אני מעדכן את ההתפלגות, אני עושה את שלב הפוסטריור, אני מעדכן את ההתפלגויות שלהם. אז הנה איתרציה שנייה, והנה, כל הגרסאות שלא הוצאו ולא קנו מהם לא השתנו. אבל הגרסה שהיה לי קונה אחד אצלה, הפריור שלה השתנה, הוא עלה בצורה דרסטית. ושוב חוזר הגלגל, אני עושה את אותו דבר בול, אני מגריל מספר מחדש מההתפלגויות האלו. שימו לב שזה
לא בגלל שהדבר הזה קרה, שבהכרח אני, כשאני אגריל מספרים ממנו, הוא יהיה המספר הכי גדול. בתוחלת יש לו את הפי הכי גבוה, כי זה אלפא חלקי אלפא ועוד בטא, אבל לא בהכרח, לא בהכרח שכשאני אגריל את המספרים, אני אראה את המספר הכי גבוה. הדבר הזה הוא זה שמאפשר לי לנוע בין הגרסאות, למרות שגרסה אחת נקנתה מראש. זה הדילמה המאוד ידועה של exploration versus exploitation. אני לא לגמרי יודע במכונת אימור, אני לא לגמרי יודע אם כדאי לי לעבור למכונה אחרת או להישאר פה. שיחקתי 10 משחקים ולא ניצרתי, אז אני יודע שאני יותר קרוב לנצח. נשאר לי פחות משחקים בשביל לנצח. האם כדאי לי לעבור? זה דילמה מאוד ידועה של exploration versus exploitation. השלב הזה באלגוריתם הוא בדיוק השלב שמרשה לי גם לעבור מגרסה לגרסה, כי אני מגריל, ולא בהכרח שהגרסה שנבחרה מקודם היא זאת שתקבל את המספר הכי גדול. במקרה הזה אפילו, גרסה אחרת קיבלה את המספר הכי גדול, ואותה אני בוחר. את הגרסה הזאת אני שוב מציע ללקוח, והוא לא קנה את הגרסה, אוקיי? אז אנחנו שוב מעדכנים, והנה העדכון של ההתפלגות של המקרה הזה למי שלא קנה, אוקיי? אתם נראה לי הבנתם את הרעיון, שוב נגריל את המספר, אני רק רוצה להראות לכם איך זה נראה ולמה בטא מאוד מאוד מתאים. הגרלנו מספר ויצא לנו שהגרסה שנקנתה בראשונה היא שוב הכי טובה, ואנחנו רואים וקונים, והנה מה שאנחנו מקבלים, קצת עבודה בעיניים, למעשה זה אחרי 5 קניות, מה שקורה בגרף הזה, אבל רק שתבינו, ההתפלגות בטא, מה שהיא תעשה, אם יהיה לי הרבה קונים, יהיה לה זנב ימני מאוד גבוה. זאת אומרת, הסיכוי שהגרסה הזאת תיבחר שוב ושוב ושוב גודל. ולכן זאת הגרסה שאני רוצה, כי כנראה הרבה אנשים קנו אותה. ובצורה הפוכה, אם מעט מאוד אנשים קנו אותה והצעתי אותה הרבה, אני אראה זנב שמאלי מאוד גבוה, ולכן היא לא תיבחר, כי בתוחלת המספר שאני אגריל ממנה הוא יהיה קטן. ולכן אני לא אראה אותה הרבה. איך אני עוצר את האלגוריתם? אז כמה אופציות. אופציה פשוטה, מספר קבוע של איתרציות. אם מעניין אותי מספר קבוע של איתרציות ואני מוגבל בזמן ריצה, זה אופציה אחת. אופציה אחרת, שהיא המועדפת עליי, אם יש גרסה כלשהי שנבחרה ברצף, כלשהו שנקבע על ידי היוזר, נניח גרסה אחת נבחרה 10 פעמים ברצף, אז תאסור את האלגוריתם, כי כנראה זאת הגרסה הכי טובה. אוקיי? זה מה שהולך בסבירות מאוד גבוהה, זה מה שקרה עם בטא, שאני אבחר שוב ושוב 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 את אותה גרסה, אם קנו אותה. אוקיי? ולכן את האלגוריתם בצורה ממש מהירה, אז הנה אלגוריתם שהיה יחסית מהיר, כי הוא היה דינמי, ולכן הוא התקן את עצמו במהלך הריצה, והוא לא איבד אף לקוח. כי כל גרסה שהיה לה יותר סיכוי להיות נקנית, זה מה שהצעתי. ולכן הסיכוי הכי גבוה שתפסתי הכי הרבה קונים שאפשר. אוקיי? אז זה הגרסה הכי פשוטה, וזה המניע שאנחנו נגיע לבעיה היותר כללית שראינו, שזה ה-Generalized Weighted Thompson Sampling. כן. אז אם תחכה 5 דקות אני אראה לך תוצאות חיות, אבל בשבילך בסימולציות ההצלחה על שתי גרסאות הוא 100%. זה נראה לי מספק די. כאילו בסימולציות הוא מוצא את הגרסה האמיתית הטובה ב-100%, ואני אראה לך אפילו ניסוי חי. אז מה שקורה, אני אראה לך ניסוי חי שהחברה עשתה, ואני אראה לך תוצאות. בסדר? כאילו עוד מיד אחרי שאני אציג את הדבר הזה אתם תראו כבר תוצאות. אז אני אתן לכם קצת מוטיביישן למה אנחנו רצינו לסבך את העניינים. אז כפי שהצגתי פה, המולטי-ארם בנדיט היה נורא מתאים כשהיה לי שתי גרסאות וכל גרסה היה קנה או לא קנה. אבל מה קורה אם בתוך כל גרסה יש יותר אפשרויות מאשר סתם קנה או לא קנה? נניח, כפי שאמרנו שעברנו למודל סובסקריפשן, כל גרסה אני צריך להחליט האם הבן אדם יעשה monthly, הוא יקנה מנוי חודשי, מנוי שנתי, הוא יקנה את האפליקציה לעולם, ולכל אחד אני מקבל כסף שונה, אני מקבל תגמול שונה, ולכן לא כזה ברור שאני ארצה הפעם לבדוק את האפליקציה שנמכרה הכי הרבה. בואו ניקח תחושה כאילו קטנטנה, אם עד עכשיו היה לנו 0 או 1, ולכן מה שרצינו למקסם זה למצוא הכי הרבה קונים, שזה היה בעצם PI, נכון? פרופורציית הקונים בקרב כל גרסה. עכשיו בואו ניקח דוגמת, אפילו לשם פשטות, דוגמת צעצוע. אם יש לנו את 3 האופציות האלו, שזה מנוי חודשי, מנוי שנתי, הוא בן אדם שלא קנה, ונניח שהתגמול שאני מקבל מבן אדם שקנה את המנוי השנתי הוא פי 2 ממה שאני מקבל מבן אדם שקנה את המונסלי. אז בצורה פורמלית, ואני מתנצל על הנוסחה, כן?
אני מתנצל על הנוסחה בצורה פורמלית, זה התוחלת שאנחנו רוצים למקסם, זה הפרמטרים, זה הפרמטר of interest שאנחנו רוצים, זה שני הפרמטרים שאנחנו רוצים למקסם. אני אלך טיפ-טיפה יותר מהר, אני אסביר לכם את זה בצורה אולי קצת יותר אינטואיטיבית. נניח שיש לי גרסה שנמכרת במיליון דולר וגרסה אחת שנמכרת באלף דולר, אז גם אם יש לי אלף קונים של האלף דולר, מספיק לי קונה אחד של המיליון דולר בשביל לעבור אותה. אני לא בהכרח רוצה את הגרסה שנמכרת הכי הרבה, אני רוצה את הגרסה שתביא לי הכי הרבה כסף, נכון? בסך הכל? אז זה כבר לא ברור שמה שאני רוצה למקסם זה PI, אוקיי? אני רוצה למקסם כבר את התוחלת של הריוורד, שזה שילוב של ההסתברות שבן אדם יקנה את המנוי החודשי, וגם את ההסתברות שבן אדם יקנה את המנוי השנתי. אז הנה האלגוריתם החדש שאני מציע לכם, הוא בסך הכל הכללה ישירה של האלגוריתם הפשוט, אני אדבר ממש בקצרה, ההתחול של האלגוריתם מתחיל בפריור, אם אתם זוכרים, זה האמונות שלנו. אז אם בגרסה הפשוטה התחלנו עם הפריור שנקרא פריור בטא 1-1, שזה היה התפלגות היוניפורמית, בסך הכל אנחנו גם נרצה פה להתחיל בהתפלגות יוניפורמית, אבל זה עובר להיות התפלגות יוניפורמית רב-ממדית. לפריור הזה נקרא התפלגות דיריכלה, פריור דיריכלה. להתפלגות דיריכלה היא פשוט הכללה של התפלגות בטא ברב-ממד, אוקיי? היא מקבלת וקטור של נתונים, אז ההתחול שלה זה התפלגות דיריכלה עם וקטור של אחדים. אנחנו פשוט ניצור וקטורים של מספרים אקראיים מההתפלגות הזאת של כל פריור, שאותם הם יהיו ההסתברויות של כל גרסה להיות נקנית, אוקיי? ובשלב הבא אני אבחר את הגרסה שממקסמת את הריוורד. מה זה אומר? היא ממקסמת את השילוב של מה הסיכוי להיות נקנית כפול כמה כסף היא מביאה לי, נכון? אם אני רוצה לדעת כמה כסף מגיע לי מגרסה, זאת אומרת זה הסיכוי שבן אדם יקנה מונצלי כפול כמה מונצלי מביא לי, ועוד הסיכוי של בן אדם יקנה אירלי כפול כמה אירלי מביא לי, נכון? אז בסך הכל מה שאני רוצה זה למקסם, למצוא את הגרסה שממקסמת את הסכום הפשוט הזה. בשלב הבא אני פשוט יציע ללקוחות את הגרסה הזאת, ושוב אני אראה כמה מהאנשים קנו את הגרסה הזאת וכמה מהאנשים לא קנו, ואני יתקן בהתאם את הגרסה הזאת. העדכון נעשה בצורה ממש דומה להתפלגות בטא, זה הפרמטר הישן ועוד מספר האנשים שקנו את הגרסה ה-I עם הסובסקריפשן המתאים, אוקיי? אם יש לי מונצלי, אז אני בודק בגרסה ה-I כמה אנשים קנו מונצלי, ואני מעדכן את הפרמטר Alpha IJ, ושוב חוזר חלילה. איך אני עוצר את הדבר הזה? בדיוק כמו האלגוריתם תומסון צנפלינג הרגיל, שזה או מספר איטרציות קבוע, או פשוט כאשר אני קונה ברצף את אותה גרסה. אז מצוין, זה הערה מצוינת, אני אדיש אותה עוד דקה, אוקיי? אז למעשה אני עכשיו יראה את התוצאות שמה שהתקבל בחברה, וגם את ההערה שאמרו פה, אני אדגיש את זה. הפרוצדורה שקרתה פה בחברה הייתה שהציעו 38 גרסאות של האפליקציות. אז הנה טוויסט מאוד נחמד של מה שאפשר לעשות עם תומסון סמפלינג. במקום לבחור את המנצח, אמרו, אוקיי, אני לא כזה בטוח, אולי יש כמה מנצחים, בוא ניקח את השבע הכי טובים, ועל השבע הכי טובים אני אבצע טסטים בנפרד, אוקיי? אז הנה וריאנט של הדבר הזה, שהיא נורא שימושית ונורא עוזרת, בפרט כשהמנצחים הם מאוד קרובים. כשהם מאוד קרובים, הדבר הזה פשוט מוריד לי את כל הלוזרים בגדול, ואז הוא מביא לי את המנצחים, ועליהם אני צריך לבחור. אז אני, קוצר הזמן, אני אראה לכם רק את הגרף המעניין. מה שאתם רואים פה, הקו הכחול שאתם רואים, זה בעצם אחוז האנשים שקנו את הגרסאות שלנו, לפני מאב, במהלך מאב, בסוף, סליחה, לפני מולטי-ארם בנדיט, במהלך מולטי-ארם בנדיט, אחרי מולטי-ארם בנדיט, אוקיי? אז אתם יכולים לראות שאנחנו עומדים ב-1.2 אחוז בערך, אחוז האנשים שקונים את האפליקציה, ותראו את העלייה, מה שקורה במהלך הניסוי של מולטי-ארם בנדיט, אנחנו רואים את ה... הכפלנו פשוט פי שניים את אחוז האנשים שקונים את האפליקציה דרך הניסוי של מולטי-ארם בנדיט. אוקיי? אז אני אגיד כאילו רק כמה מילות סיכום ממה שקורה, אני לא אספיק להציג תוצאות על השיפור של האלגוריתם שאנחנו עשינו בחברה, למרות שמי שמעוניין יש לנו פה סימולציות ואני יכול להראות מה שקרה. התומסון סמפלינג הוא פשוט, הוא נורא פשוט והוא עובד ממש מצוין.
יש לו אחוזי הצלחה מטורפים, והוא פשוט זול לעשות, ולכן הוא נורא כדאי. הנה ההערה שנאמרה פה, ובצדק. תומסון סמפליק, אחד מהדברים הכי יפים בה, זה שאנחנו יכולים לעדכן את הגרסה של האופטימיזציה. זאת אומרת, את הנוסחה של האופטימיזציה. אני לא בהכרח תמיד ארצה לאפטם את אחוז הקונים. הרבה פעמים אני רוצה לאפטם את ה-lifetime value, שתומסון סמפלינג גם מאפשר לנו לעשות את זה. אני רוצה לאפטם כל מיני ביטויים שהם קצת יותר מסובכים מאשר סתם אחוז ה-conversion rate. לכן, התומסון סמפלינג הוא נורא נוח במקרים כאלו. מה שצריך לעשות זה רק על הנוסחה שאנחנו רוצים, אוקיי? והדבר האחרון שאני אדבר למי שרוצה אולי לשפר את מה שאנחנו עשינו, זה פשוט לשחרר את כל ההנחות שאנחנו עשינו פה, שאפשר די בקלות לשחרר את כל ההנחות, שהריוורד קבוע, שהוא קורה, שזאת התוחלת, כל הדברים האלו, אפשר להוריד את ההנחות האלו, ועדיין האלגוריתם יעבוד בצורה ממש טובה. תודה רבה.